9:30 בלילה בגינה למטה של בית חולים כפר סבא. אנשים יושבים ומשוחחים, אוויר נעים, הרבה יותר כיף מאשר להיות בחדר. שם למטה מעבר למחסום נמצא המיון השוקק חיים, העיקר שלא מגיעים. זה הגשר שעובר בין שתי המתחמים של בית החולים. הצד הזה יש בו כמה קומות, פה נמצאת גם מחלקה פנימית א' שאימא שלי מאושפזת. אוי אימא יקרה, כמה כואב לי לראות אותך נושמת בכבדות ואיטיות והיא מחוברת עם מלא גם באינפוזיה למען הפרוטוקול וגם למשהו כמו מורפיום. לילה טוב לכולם, שיבוא לנו מהר ושאלוהים יבחר מתי לקחת את אמא ללא כאבים.